האח שברח, כתבה ריקי זקן. כל כך רציתי אח, התפללתי לכך, מה שווה שהוא הלך. ואימא גם רוצה שהוא יבוא, אבל הוא עבר לגור עם אבא משלו. אבא שלו. יש לי אח, התפללתי לכך, מה שווה שהוא הלך. ואני מתגעגע אליו כל כך. ואני מתפלל כל יום שאח שלי יגיע פתאום. כמו שפתאום הוא החליט הוא לבקר אותנו, הוא הפסיק. ואני מתפלל כל יום שאח שלי יגיע פתאום. כל כך רציתי אח, התפללתי לכך, מה שווה שהוא הלך. אל תכעס אחי, אני אוהב אותך, אחי, מחכה כל יום שתגיע פתאום. Thank you.